טוב, אני מקריא מלמה אני לא כותב שירי אהבה ישראליים בהוצאה במהדורה מחודשת בהוצאת נער ספרים. אנחנו עכשיו בעמוד 13. אבי, אחד, אבי לבוש בכישלון. אדמה צומחת מבשרו של אבי. הפריחה מעל קברו אומרת לי שהוא כבר לא אדמה. אני נוגע בו ואיני שבע. 2. כשאבא מת התחלקו המשפחות לשניים. אחת רצתה ראש ללא שיער ובית ללא בית, והשנייה רצתה דף ללא עת ועתיד ללא עבר. כתבתי את מה שלא עכשיו ומיררתי קדיש על היצור שנולד. 3. מנסה להשאיר הזכרות ברחם אבי. בהיעדרו נעדרתי אדמה אטומה של שערות נפש, חורשת יבשות שנחרטה. הביציות שלו חיסרו עם האדמה, במחזור הלא פוסק של שירותו הוא בנה משפחת גרעיני אבטיח מלוכים מלגו. מפרס נפקדותי נוכח ברוח הננשפת מתוך זוגות עיניו אשר משיטות קמח בים ללא תורה, אשר משיטות קמח בים ללא תורה, אשר משיטות קמח בים ללא תורה.